אמרתם מקודם שהכוח בעצם נמצא אצל הסרחן בעידן החדש, והוא מחליט בעצם להניש או לא להניש את הארגונים בתוכן שהוא מקבל באינטרנט. איך אתם מתמודדים עם מידע פגום שציינת מקודם, כשאין לכם באמת שליטה על זה, והצרכן לא באמת יודע שהמידע פגום, והוא מקבל החלטות לא תמיד, לא תמיד טובות. יכול לתת דוגמה? חיפשתי מידע לגבי תוכן כלשהו, לגבי איזושהי תרופה. קראתי המון מאמרים כי גוגל סיפקה לי אותם בעמוד הראשון, ובאמת הם נראו לי אמינים, כי בסך הכל הם הגיעו לעמוד הראשון. אבל התרופה מסתבר שמידע הגיע פגום לאינטרנט, והתרופה לא באמת עובדת אותו, שהיא מסוכנת אפילו. אין לך היום בתור גוגל שום יכולת לדעת את הדברים האלה, ומצד שני, היכולת של הרגולציה היא כן יותר חזקה פה, שזה פשוט מה ש... כן. אז אחד צריך לזכור שזה לא שהחוקים שחלים לא חיילים על גבי האינטרנט. אם יש חוקים, נניח, שאסור לפרסם תרופות, שהם לא over the counter וכולי, אז החוקים האלה נאכפים בצורה מאוד משמעותית ואמיתית, גם בעולם האינטרנט. אוקיי? חשוב מאוד. לגבי אינפורמציה, זה מאוד טריקי, מה שאתה שואל. הרעיון שבבסיס הלוגי של מנוע חיפוש, שהוא גם רעיון שקיים בהרבה מאוד מקומות באינטרנט, זה ה-wisdom of the crowds. אוקיי? זאת אומרת, אנחנו בונים על חוכמת ההמון, שזה אתם, אם לא הבנתם, ההמון הזה זה אתם, כן? זה לא איזשהו יצור וירטואלי. על מה אנשים מחפשים ומה רלוונטי להם. אני חושב שלפעמים עולים דברים שאתה יכול למצוא אותם לא הגיוניים או לא הולמים, אבל אנשים אחרים כן ימצאו אותם הולמים והגיוניים. על סמך יש נתונים גם... שהם אספו אונליין. אונליין או אופליין. וזה כמו... עדיין לא מחייב, כמו אני למשל לא נגיש למידע שצורך העניין פרופסור זליחה נגסף אליו לגבי המדינה או לגבי ממצאים אמיתיים שקורים במדינה או בעולם. דבר שאנחנו צריכים לעבוד עם פרופסור זליחה, לדאוג שהאינפורמציה שקיימת שלו מממשלה תהיה שקופה ופתוחה לכולם בשביל שאתה כן תוכל. שהוא לא ינצח אותך בארגיומנט בגלל שלא יש נתון שלך אין. אוקיי? אז אנחנו עובדים על זה קשה, כן? אנחנו עובדים על זה של ליצור יותר שקיפות בעולם, ככה שתכנים באמת יהיו פתוחים ונגישים. ודרך אגב, אם מסתכלים על המספרים, כמות האינפורמציה שקיימת בעולם היא גדלה בקצבים שאתם פשוט לא יכולים להאמין. אבל אתה שואל שאלה מאוד מאוד חשובה ומהותית, והיא איך מבדילים, אוקיי, בין אינפורמציה טובה לפחות טובה, נכונה ללא נכונה. אנחנו נורא נזהרים לא להיות השופט, אוקיי? אנחנו מנסים בצורה הכי אובייקטיבית שיש, שלא תלויה בדעות שלנו ובמחשבות שלנו, לתת לך, אני אומר את הכי אובייקטיבית כי זה אלגוריתם שמחליט, והרבה פעמים האלגוריתם הזה, אני חייב להגיד לך, מחליט דברים שהם לא ממש לטעמי, אוקיי? לא תמיד אני שמח עם התוצאה שהאלגוריתם נותן, אוקיי? אבל זה לא אומר שהתוצאה הזאת היא לא ראויה ושלא נכון ללמוד אותה ולהבין אותה. אני חושב שבסוף אחד הדברים מאוד חשובים שתלמדו פה, כי זה האינטרנט לא ילמד אתכם, זה להפעיל כושר שיפוט, להפעיל כושר הבחנה, לעשות אינטגרציה של אינפורמציה. זה נכון שהאינטרנט יכול להביא לכם כמות אינפורמציה עצומה ודעות שונות, אבל זה לא מסיר את האחריות ממכם לחשוב, להסתכל, לבחון ולגבש את הראייה שלכם ואת הזווית הסתכלות שלכם באיזה דעה מהדעות השונות שקיבלתם היא בעיניכם הנכונה, למה היא נכונה, איזה דעה היא צודקת או לא צודקת. אוקיי, את הוויזדם הזה לדעתי רק תמיד נשאיר אותו לבני האדם ולא משנה כמה אינפורמציה נבין, בסופו של דבר זה היה החיות של בני האדם להסתכל לאינפורמציה הזאת ולשפוט אותה.